שלום, שמי חיים מחברת ציורים, ואני רוצה להזמין אתכם לאחד המקומות המרתקים והמדהימים ביותר בירושלים, שוק מחנה יהודה. בואו אחריי. חיים היה מדריך מדהים, היה לנו טיול מרתק, קולינרי, מעניין. להריח את הריחות ולטעום כל מיני דברים כמו החצ'פורי וכיוצא בזה. פה זה כאילו, אתם יודעים, פיתוח, איזו שכונה ככה חדשה שבונים. משפחת בנאי, משפחה של בנאים, בנאי זה לא סתם שם, והם בונים פה את השכונה הזו. הסיורים שלנו מתאימים לכולם, למשפחות, לארגוני עובדים, לקבוצות ואפילו לתיירים שבאים ליהנות מהשוק הנהדר הזה. טעימות נהדרות, מקומות יפים ומדריך מצוין והסברים מרתקים. קיבלנו הדרכה מאוד מקצועית ויסודית, נחשפנו לכל מיני שווקים בשוק שלא היינו מודעים להם. ממש נהדר, מקסים, אין לי מילים. מאוד מאוד נהניתי. פשוט נהנינו מכל רגע. צרו איתנו קשר דרך אתר האינטרנט או עמוד הפייסבוק, נתראה בקרוב.